בואו לבקר אותה. דריה וסיקרלוס, אסותא ריאקשן. בואו לבקר אותנו. בהצלחה. בואו לבקר אותנו. בואו לבקר אותנו. בואו לבקר אותנו באסותא ריאקשן. Count Dizzyras את אסותא ריאקשן. בואו לבקר אותנו. אתם מוזמנים לבוא אלינו לעמדה של אסותא ריאקשן במרתון סמסונג תל אביב. נחכה לכם שם ונשמח לתת כל יד, ייעוץ וכל דבר לקראת המרתון. ברוכים הבאים.